שלום לכולם, כמה לעון הפרסום בשפה הרוסית. הגיעה אליי ידיעה מעניינת שסופרמטריקס היום מתממשק לא רק ליאנדקס מטריקה, אלא גם ליאנדקס דירקט, משהו שלי אישית בהחלט חסר, מכיוון שבממשק של יאנדקס דירקט אין אופציה לשלוח דוחות מתוזמנים, רק ביאנדקס מטריקה זה הופיע לאחרונה, ובעצם כל פעם צריך להיכנס ולהוציא ריפורט או לפתח איזשהו ממשק שעושה את זה דרך ה-API, ואני הולכת עכשיו לבדוק את זה, איך זה עם דאטה סטודיו, ובהחלט זה יכול להיות חיסכון בזמן משמעותי. אז בואו נראה את כל הקונקטורים של יאנדקס. אז יש לנו פה יאנדקס מטריקה ויאנדקס דירקט. בואו ננסה את יאנדקס דירקט. עכשיו מה שהוא עושה, הוא הולך ועושה חיבור של היוזר שלי, ואחר כך הוא עושה חיבור ליאנדקס דירקט. עכשיו יש לי הרבה חשבונות, זהו, שמקודם ניסיתי לעשות את זה על חשבון אחר, ועכשיו אני מוסיפה, אולי הייתי צריכה לעשות רימוב, לא, בוא ננסה אקאונט חדש. לא נראה שהוא מתחבר לאקאונט שהתחברתי אליו קודם, שזה אקאונט הזה, והוא לא נותן לי להוסיף אקאונט חדש, אז כאילו אני צריכה לעשות רימוב. אני צריכה לעשות רימוב של האקאונט שעשיתי לו לוגד אין, ואז לנסות להתחבר לאקאונט חדש. ננסה לו רימוב, אוקיי. ועדיין לא עשה לו רימוב. רימוב. נראה לי שהחיבור הזה הוא עוד לא גמור ויש לו באגים. אני בהחלט אעשה להם קונטקט ואני אשלח להם את הסרטון הזה. לא, הוא פשוט מתחבר לחשבון הזה שעשיתי לו פעם אחת לוגין. לי יש הרבה חשבונות, ואני למשל עכשיו מעוניינת למשוך נתונים מחשבון אחר, אבל פשוט המערכת לא נותנת לי. אז עושים קונקט ועושים קריאייט ריפורט. כן, בוא ננסה ליצור איזה שהם נתונים, למשוך נתונים מיאנדקס דירקט. אוקיי, נראה שמערכת עדיין בפיתוח, אז אני אצטרך ליצור איתם קשר.